יודעת מה מחכה לך בעתיד, אני יודעת. מחר ב9 בבוקר את תעלי לאוטובוס ותיסעי דרומה. שם יהיה בית גדול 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 עם הרבה מגונים והם יספרו לך כל מיני סיפורים. עכשיו, כמצוות החנוכה, אנחנו נדליק את הנר הראשון בחנוכיה. אני מזמינה את מור נווה ושירן להדליק את חנוכיה. קחו לאט את הזמן, העולם עוד יחכה בחוץ. קח עוד שאיפה מן הזמן, 2 דקות לפני ההתפרקות. להתמכר ללב המתפרע, לדמיון המתפקע, ולאושר הנוגע בעומק הכאב. אתה עוד תגלה את העולם, אם תרצה או לא תרצה, יש עוד זמן להשתנות מן הקצה לקצה. אתמול, אולי מחר היא לא תכאב עם עוד הדמעות דולקות. החג שאני הכי זוכרת זה חג חנוכה בכיתה י'. שרנו שיר באנו חושך לגרש ואכלנו סופגניות, והיינו מאוד שמחים. Катя, я хочу пожелать тебе, чтобы все в жизни у тебя было хорошо, чтобы учеба была у тебя хорошая, чтобы у тебя было много мальчиков, и ты никогда не страдала от того, что у тебя не хватает друзей, чтобы у тебя всегда в жизни сопутствовали тебя друзья, и чтобы твои оценки были выше, чем 200 баллов. Так что пусть твой день рождения удастся в этот вечер. Мы все желаем, от всех мадрихов, мы желаем тебе счастья, удачи и здоровья.
יום הולדת זה סבבה. בשנה שעברה היה לי יום הולדת, אז אתם ניסיתם לעשות לי דיסקו. אז רקדתי איתך ועם כולם ולבד זהו. לרקוד זה טוב. תן לו בעניבה, תן לו בחליפה, תן לו בחפתים, ויהודה יהודה בשלום, יהודה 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 שוב החמצתי הזדמנות להוציא קצת רגש, אולי אסע לחתונה של איזה חבר. שוב הרסתי מזוודה כי באותו הערב И вот Тимона, давай про него расскажешь. Там Надя... Я боюсь, как бы нет. האוכל הכי טוב נמצא בחממה. עשיתי ניסוי בחממה, חממה של מבטרון, המנחה שלי חנן ואני כנסו. אני עשיתי ניסוי בחממה. אני בדקתי נגית והניטרט שיש במים. כדי לעשות את כל זה צריך להיות מאוד רציני. אני רוצה לפתוח את מסיבת העיתונאים של בחירות קבוצת זרת. אפשר לשבת. אני אדבר בשם אריאל שלום. החברים שלי קוראים לי אריק, אז אתם גם כן יכולים. ושרון כמה שהוא לא הצליח, הוא לא עשה מה שהוא הצליח. והוא לא נראה לי שיכול לעשות משהו. אמרה ליטה שקיבוצניק שגם חושב על קיבוצניקים. מה אתה רוצה? יעזור לי. אנחנו בעד זה שצריך לבנות גדר הפרדה. שלום רב. לי קוראים אלי שי ואני יושב ראש מפלגת ש"ס.